הודעה ביום א' לשיעור של הרב הלוי, הרב מיכה הלוי, הרב הראשי של פתח תקווה וראש הישיבה שם, לכבוד יום השנה של הרב ציודה, יום א' בשעה 14:45. והיא אחרי הבחירות שהיו בה כנהוג חילופי דברים מאוד חריפים. האם זאת אומרת שנפלה אהבת ישראל? תשובה, לא. זה סתם דיבורים. זה סתם תיאטרון. הרבה פעמים נואם פוליטי הוא חצי אמת, חצי תיאטרון. הוא בעצמו לא מאמין לדברים שהוא אומר. להבדיל בין עם ישראל הקדוש ורשות הגויים, היטלר ימח שמו, שניסה לעשות מהפכת חצר המכונה פוטש, הוא נכשל. אחר כך הוא הלך, הוא היה טיפוס אפור מאוד. אחר כך הוא למד תיאטרון. גם מי שלא מבין גרמנית רואה איך הוא מדבר בצורה תיאטרלית. אז גם מי שלא למד תיאטרון, הוא מדבר תיאטרון. זה לא באמת. משמיצים אחד את השני היום, ולמחרת קורטים ברית. ואחר כך שוב משמיצים. זה לא מותר. ודאי זה אסור. אבל לא לחשוב שאין אהבת ישראל. ומה סימנך? פעם הייתי במילואים. יש זמן פנוי, אז מתווכחים. אז היה אחד שמאלני, אחד ימני. אחד אומר לשני, אתה נאצי. אומר השני, אתה נאצי. אומר לו, חבל שהנאצים לא הרגו אנשים כמוך. וככה אתה אומר עליי? כן, ככה אני אומר עליך. רגע, ואם אני נופל פצוע, אתה זוחל תחת האש להציל אותי? בוודאי, מה? אתה מעליב אותי שאתה שואל את זה. בסדר, נגמרה הבעיה. הוא אומר לו, נאצי, חבל שנאצים לא הרגו אותך, אבל הוא יסחול תחת האש להציל אותו. אז בעם ישראל, אנשים נלחמים, אחד בשביל השני, מצילים אחד את השני, דתיים, חילוניים, ימנים, שמאלנים, מוקפים, פרוזים וכן הלאה, כל הסוגים. אז אתה רואה שיש אהבת ישראל. בגלות זה לא תמיד היה ככה. היו הרבה פעמים גירושי יהודים, ולא כל הקהילות הושיטו יד לקלוט אותם, כי זה היה כרוך בהכבדה מאוד. אפילו בזמן השואה
הרבה רבנים תמהו ואמרו, מה, יש לכם אבן במקום הלב ואתם לא יכולים לקבל. אבל פה יהודי אחד יהיה בסכנה, כל האומה תתגייס להציל אותו. לפעמים זה אפילו מוגזם, כמו עסקת שליט, ששחררו רוצחים כדי לשחרר אותו, אחר כך הרוצחים שוב רצחו, נהרגו, לא זוכר כמה, 87 אנשים אחר כך. אבל לא יפקירו יהודי אחד. לכן, אתה רואה שיש עבד ישראל. עבד ישראל זה לא מילים. עבד ישראל זה דיבורים. זה מעשים. אם יש סתירה בין הדיבורים והמעשים, אז מה שקובע זה מעשים, לא הדיבורים. הרי אתה רואה שגם זה שצועק על השני ואומר אתה כזה כזה, מחר הוא יהיה בסכנה, הוא חייל, הוא ילך ללחם בשבילו. כן. כל האומר שהמן... כן, נכון. ודאי המן לא צודק, אבל יש מדרגות. בגלות הייתה עזרה, אחר כך נוצר מה שנקרא ארגון כל ישראל חברים. קיה. אליאנס. זה נקרא בלועזית סולידריות. כלומר, כל יהודי בצרה, בכל מקום בעולם, כל היהודים שבעולם יעזרו לו. יש עלילה בדמשק, מתגייסים. אז זה מדרגה יותר גבוהה. קודם לא היה כזה דבר. אבל מדינה, לאומיות, זה יותר מסולידריות. סולידריות, הכוונה, אכפת לי ממך, אני אעשה בשבילך, אני חש אחריות. הסולידריות היא הייתה מעבר בין היחידיות ללאומיות, לכלליות. כן. זה לא בהסכמה, בוודאי שאסור בהסכמה. יש סיפור בשוק, אחד אומר תפוזים, תפוזים, תקנו תפוזים. על יד זה אחד יש לו גם בסטה של תפוזים. זה תפוזים מה שיש לו. זה קלמנטינות, דפוקות, זה לא שווה כלום. התפוזים שלי הם שווים. התפוזים שלו שווים, אבל תראו איזה מחיר יש. מי יכול לקנות תפוזים? קפיטליסט. התפוזים שלי הם במחיר זול. מה זה שווה שהם במחיר זול, התפוזים שלך? אם הם כאלה, ומעליבים אחד את השני, ויש קהל מסביב, ואלה הם מודדים את זה, ואלה הם מודדים את זה, אלה קונים את זה, אלה קונים את זה. אחר כך הם מחלקים ביניהם את הכסף, כי הם אחים, וזה אותם התפוזים. טוב, זה ממילא אפשר לעשות, וזה תרגילים, תרגילים. ביציאה של כנסייה נוצרית עומדים שני קבצנים, אחד קבצן יהודי, אחד עם מגן דוד וזקן ופאות, ושני קבצן גוי עם צלב. הנוצרים יוצאים משם, רואים את הקבצן היהודי, זה מרתיח את דמם, איך הוא מעיז החצוף הזה פה לבוא, ודווקא בכוונה נותנים לקבצן הנוצרי. בסוף יוצא הכומר, אומר ליהודי, ידידי היקר, פה לא תקבל כסף, כדאי לך לאסוף בכנסייה, בבית כנסת שלכם. תודה אדוני הכומר. כשהוא מתרחק אחד אומר לשני, הוא ילמד אותנו. לשניהם יהודים. טוב, בקיצור, אבל הפוליטיקאים
שמעליבים את אחד את השני. לפעמים אדם משחק תיאטרון, הוא נתפס למשחק. וגם אנשים בעם, יש שלוקרים את זה ברצינות, שזה באמת ככה. ההוכחה שזה לא נכון, זה שאם זה מסתדר, הם קורטים ברית. אבל בי שנשבעו, שלא ידברו איתו יותר. ובית בצבא. לכן, היהודים הם לא אויבים שלנו. לא הדתיים, לא החילונים, לא החרדים, לא העצמאים, לא, לא, לא. האויבים שלנו זה עמלק. או כל הגויים שמתנהגים כמו עמלק. הם האויבים שלנו. כשהיה האנשלוס, כלומר שגרמניה סיפרה את אוסטריה. נכנסו לשם והיו על המדרכות סיסמאות אנטי גרמניות בעד ראש ממשלת אוסטריה שושניק. הביאו יהודים כולל רבנים והכריחו אותם בשבת למחוק על המדרכה, כולל האדמור מסדיגורה. אז הייתה נערה נוצריה, אמרה לו, הר רבינר, וי גפילט אינן דיזה ארבייט? איך מוצאת חן בעיניך העבודה הזאת? כמובן הוא לא ענה, אבל הוא אמר, אם אני אזכה לעלות לארץ ישראל, אני אטאטא את הרחובות שם. הוא עלה לארץ בתל אביב, וכל בוקר היה יוצא מן הבית ומטאטא את הרחובות. כשזה נודע לרבים, אמרו זה לא כבוד התורה, אז הוא חדל. אז לטאטא את הרחובות של תל אביב, של ירושלים, מכל הלכלוך שאמרו, כדאי לטאטא פה את הרחובות, והלכלוך חזה מאשר ו... בווינה, וכל וכל. יא. שהם כל הזמן מצביעים למפלגות שהם נגד ראש הממשלה וכל מה שהוא מייצג. זה מתוך שנאה, זה לא מתוך שאין להם שום אג'נדה. רק הם לא רוצים, לא רוצים אותו וכל מה שהוא מוביל. הם נגד התירוץ בקושיה. נגד מה שהוא מוביל. הם לא מסכימים עם דברים שהוא אומר. זה לא אישית נגדו דווקא. זה לא קשור. אני אומר, מחר הוא יהיה, יסתדרו איתו, פתאום יהיו חברים שלו הכי טובים שבעולם. זה לא שנאה אישית נגדו, זה שטויות. אבל צריך להיזהר. אם מההיתר אפשר לגרר לאיסור, גם ממילים אפשר לגרר לדברים חמורים. פעם היה, היה היתר של הרב גורן, מה שנקרא אח ואחות, אז ראש ישיבה אחד אמר, הוא שרף את התורה. בלוויה אחת, תלמיד מאותה ישיבה התנפל עליו עם סכין. טוב, בבית המשפט אמרו, למה עשית את זה? כי ראש ישיבה שלי אמר שהוא שרף את התורה. מי ששורף את התורה צריך להרוג אותו. אמר ראש ישיבה, אני אמרתי להרוג אותו. רק אמרתי שהוא שרף את התורה. בסדר. ודאי שמילים זה מסוכן. שזה יכול להידרדר. אז מה הפתרון? אמרנו, צריך לנקות, צריך לטאטא. צריך הרבה הרבה לדבר על אהבת ישראל, כל הביטויים האלה, איך זה נקרא אצל הילדים, סתם, לא באמת. יש אומרים שבמליאה של הכנסת צועקים אחד על השני,
אחר כך שותים יחד קפה או תה בקפיטריה של הכנסת. אותם האנשים, לא באמת, לא לקחת את זה ברצינות. אבל ודאי צריך לדבר בעדינות ובאהבה ולא להעליב. הם גם פוליטיקאים, יש להם אור של פיל. הם לא מתרגשים מהביטויים האלה. הם רגילים לדברים האלה. הם לא שמים לב. הם לא תמיד ישיבה. הוא עדין. אומרים לו, לא הבנת טוב את הרשי. הוא נעלם. הוא שוקל להתאבד. אדם, איזה אור של פיל. לא שמים לב. זה עולם אחר, כמו שאמרנו. הכנסת זה לא בית כנסת. לא. יש סגנון אחר ששולט שם. אגב, גם הספרדים יש להם סגנון יותר ישיר מהאשכנזים. אז זה מבלבל את האשכנזים. שני ספרדים נפגשים. מה שלומך, חתיכת תינופת? סתום את הפה, אידיוט מדופלם. אתה יכול להלוות לי 100 שקל? הנה 100 שקל. אתה לא צריך להחזיר לי תינופת. אז הם חברים. איזה אשכנזים יורדים במדרגות, אחד פוגש את השני, אומר לו, בוקר טוב, דוקטור ברגר. וכשהוא עובר אותו, הוא מסנן בין שיניו, שווין. חזיר. אז זה לא, אז לא לשים לב לחיצוניות של אנשים. אנשים נבחנים כשצריכים מישהו, מוכן לעזור, לא מוכן לעזור. פעם שמעתי אחד חרדי ברדיו דיבר. אברך חרדי הוא היה ילד יתום, אימץ אותו חבר כנסת, חילוני, קיצוני, שמאלני, שכחתי שמו, יאיר לפיד. הוא אומר, הוא שלח אותי לבית ספר דתי, ושלח אותי לכולל, ועודד אותי ללמוד בכולל. הוא. אז הוא לא כזה רע. הילד הזה הוא חרדי, וכיבד אותו, אבל בשביל לו, חרדי בכלל. בסדר, לא. אז הבחור החרדי סיפר את זה בעצמו. לא חושב שזה סוכן בילוש שימציא את הסיפור וכל. את לא. סך הכל אנחנו חברים. אם אתם רוצים לדעת מה זה עם שאנשים הם לא חברים, זה לא בעיה. סוריה, חצי מיליון הרוגים, 6 מיליון ברחו, 9 מיליון ברחו מן הבית. זה נקרא שהם לא חברים. או בארץ, ערבים בחברון, ערבים בשכם, ערבים בעזה, זה לא אותם ערבים. הם מוכנים לשחוט אחד את השני. פעם אמר, יאנוש, זוכרים יאנוש? אלוף בצה"ל. יאנוש בן גל. הוא חי? הוא אמר, תקים מדינה פלסטינאית. תוך יום אחד ירצוחו את האחד את השני, וירק וניכנס. כמובן זה לא פתרון. זה לא אותם הערבים. חושבים ערבים, ערבים. הם שונים. לא מדבר על השיעים והסונים שמוכנים לשחוט אחד את השני עד הסוף. ואז המנהיגים שלהם מנסים לנווט את השנאה נגד עם ישראל. אבל הם שונים אחד את השני. זה נורא מה שיש שם. אצלנו, איזה מילה פה, מילה שם. לא לשים לב, לא להתרגש.
סך הכל, הם חברים. זה שני יהודים שרבים, בסוף באים אל הרב, הרב עושה ביניהם שלום. עכשיו תנו יד, נתין יד. עכשיו, תאחל לו דבר טוב. אני מאחל לך מה שאתה מאחל לי. אומר השני, אתה כבר מתחיל מחדש. לא, סך הכל. הם ידידים. נכון, אבל צריך להיזהר. גם אין איש לאשתו צריך להיזהר. פעמים בני זוג רבים. וזה נסיים, אני מספר להם את המשל של הדוב. כי בבית המרזח שני פריצים השתקרו. וכתוב ליבם ביין, אמרו שבוע הבא, קרב דובים עם הימורים. אני מביא דוב, אתה מביא דוב. חזר לאחוזה שלו, נזכר שאין לו דוב. כשפג ינו, קרא ליהודי אחוזה, שקוראים לו כל הסיפורים מוישקה, ואמר לו, אתה הולך לשוק, קונה פרוות דוב, אתה תהיה דוב. אני אהיה דוב, הדוב יטרוף אותי, לא מעניין אותך. אם אתה לא הולך להיות דוב, אני מגרש אותך ואשתך בילדים. לא, בפחד אימים הוא לובש, ועומד מול דוב מאיים. אתה מבין, שעתו האחרונה הגיעה. אבל הוא בפינה רועד מפחד. והמאמרים דוחפים אותו, כי הם רוצים. וכשהוא עומד מול הדוב, הוא הבין, הוא גמור, הוא אומר, שבע ישראל, השם אלוקינו. אז הדוב השני עונה, השם אחד. טוב, עד כאן, שיעור אהבת ישראל.